הייתי עמוק בשינה באותו זמן. אני זוכר שהתעוררה אותי, שמעתי מנעול בדלת, דלת נפתחת. באתי לקום מהמיטה, אבל לפני שהספקתי לעשות צעד אחד מחוץ למיטה, הם כבר הגיעו אליי. עמוס דוב סילבר, לי קוראים רן, קצין חקירות מיחידת להב, 433 משטרת ישראל. אהלן. הרבה זמן חיכיתי לפגוש אתכם. מצוין, אתה חשוד בניהול ארגון פשיעה, מימון ארגון פשיעה, דיבור וייצוא מסחר והפקה של סמים מסוכנים. הדחת קטין לסמים מסוכנים, חשד של ביצוע פשע. אתה מבין מה אתה חשוד? אני הקמתי את זה. בטלגראס. אני הקמתי את זה. איך בדיוק ההקמה? אני יכול להתלבש? קרב לי מאוד. כן, בהחלט. קדימה. במבצע חובק עולם נעצרו יותר מ-40 בני אדם בחשד שהפעילו בשנים האחרונות את טלגראס. כולם ידעו, כולם דיברו, כמעט כולם קנו, עד שהמשטרה עלתה על התעשייה הזו שהיא מכנה פשוט ארגון פשע מתוחכם. אפליקציית הסמים הטלגראס. פרשת טלגראס. אפליקציית טלגראס, שוק הקנאביס הלא חוקי בישראל. טלגראס למעשה חיברה את כולם, בין המשתמש בקצה, דרך הסוחר באמצע והחל במגדלים. זה בעצם הגט טקסי של הסמים. זה כמו משלוח פיצה. 10,000 סוחרים? לפחות 10,000 סוחרים. היקפי הסחר היו עצומים, דמיוניים. בשיא הפעילות קיבלו סילבר ושותפיו כמיליון שקלים בחודש. אפשר להתעלם מזה שיש לו עדת מעריצים ושחלק מהאנשים חושבים שמדובר בקדוש מעונה. עמוס דוב סילבר הוציא אלפי אנשים לרחובות ומעריציו רואים בו רובין הוד מודרני, אבל רשויות החוק מעוניינות לכלוא אותו ואת שותפיו לשנים ארוכות. במה שמתברר כתיק הסייבר הגדול בתולדות ישראל. איך יירשם עמוס סילבר? כעבריין וראש ארגון פשע, או כגיבור מעונה שהביא את הלגליזציה של המריחואנה לכל בית? כן. מה נשמע? בסדר גמור. שמח שהסכמת לדבר איתנו. אין לי דרך אחרת להילחם. אין שום דבר שאני מתחרט עליו. אני יודע שלא הייתי יכול לפעול אחרת, וגם בעתיד אני לא אוכל לפעול אחרת. אני אפעל באותה צורה גם בעתיד. המדינה נכנסה באדם הלא נכון. כמו שכתוב בספר שמות, כאשר יענו אותי, ככה אני אהיה יותר חזק. גדלתי בבית חרדי מובהק. כשאני מסתכל על אבא שלי, תמיד היה לו איזה ספר גמרא מול העיניים. מן הסתם זה החינוך גם שהוא הנחיל לנו. ישיבות, אברכים, חתונה, כאילו לא היה פה יותר מדי שאלה. בחינוך שקיבלנו, אני מסתכל על דרך חיים החילונית בצורה של תינוקות שנשבו. באזור גיל 9-10 התחלתי להרגיש שמשהו שם לא הגיוני בעיניי. התחילו להיווצר אצלי מלחמות פנימיות בין דחפים שאני מרגיש לבין העובדה שהם אסורים על פי הדת.
לאט לאט הפסקתי לשמור מצוות, אבל עשיתי את זה במסווה. אני הייתי מכור לרדיו. מאוד אהבתי צבא ומאוד אהבתי פוליטיקה. קניתי טרנזיסטור קטן. תמיד הייתי מחביא אותו איפשהו ושומע מתחת לשמיכה. בישיבה היה אסור רדיו, זה כאילו צינור שאתה נשאר מחובר כל הזמן לעולם החילוני. יום אחד פתאום בא אליי אב הבית. הוריד את השמיכה מהראש שלי וראה את האוזניות וסילקו אותי מהישיבה בגלל זה. עמוס הצדיק למד אצלי, מהתלמידים הטובים ביותר הוא היה בכיתה. זה העתיד של כאלו, ראש ישיבה, עוסק הדור, ייתן שיעורים חשובים. החלטתי שאני לא רוצה להמשיך לחיות תחת החוקים האלה, או בצורה שאני צריך להסתיר את מה שאני חושב ומה מרגיש. אמרתי לעצמי, זה לא הגיוני שזה מה שאלוהים רוצה, לכלוא אותי פה. במבט של נער חרדי, קלאסי, פתאום אתה חוטף שוק. כאילו עמוס לא דתי. בהתחלה חשבתי שהוא רק ככה וזה, אמרו לי מחלל שבת, הייתי בהלם, הייתי בשוק. כאב לי מאוד אז. לאט לאט הרגשנו שהוא שונה. אני ראיתי הרבה דברים שידעתי שמשהו קורה עם עמוס, אבל התעלמתי, חשבתי אולי זה משהו שעכשיו הוא רוצה וזה יעבור, כי מדברים זה רק מחמיר. התפללתי עליו שיחזור בתשובה, אבל הוא לא צריך לדעת את זה אפילו. ביום שהוא עזב, נסעתי אליו באוטובוס, היה לי מאוד קשה, עם דמעות בעיניים. עם סל, עם קוסקוס ואוכל ולכל החברים. היה לי נסיעה קשה, אבל באתי והבאתי לו. זה בהתחלה כשמאוד כאב לי כשהוא עזב. אבא שלי לא ניסה לתקשר איתי באותה תקופה. אמא שלי כן ניסתה וזה היה מאוד קשה לי. ואמרתי לה, שחררי, זהו, אנחנו כבר לא שייכים לאותה משפחה. יש לנו קשר ביולוגי, אבל מעבר לזה זה כלום. היה לי פנטזיה שהצבא יהיה בשבילי מקפצה מאוד טובה לעולם החילוני. להיות לוחם מצטיין ולהתקדם בדרגות הצבא. הדילמה שלי הייתה בין להיות הרמטכ"ל לבין להיות ראש ממשלה. נכנסתי לפעילות שנה אחרי חומת מגן. אווירה מאוד מתוחה, היו פיגועים על בסיס יומיומי. הייתי מאוד מורל באותה תקופה. הייתי מאוד נחרט באמונה שלי ובלעד שלי שאנחנו הצודקים בסיפור הזה ב100% ועל זה אנחנו צריכים להילחם. פעם אחת עמדתי במחסום, בא אליי ערבי מבוגר והתחיל להסביר לי למה הוא צריך לעבור. ואני פשוט התפרצתי וצרחתי עליו שיעוף לי מהעיניים אחורה. ואני זוכר שהוא הסתכל עליי במבט כזה של הלם עצוב. אני נכנסתי עם עצמי למקום מאוד קשה. אמרתי לעצמי, זה יכול להיות סבא שלך. זה היה נראה לי מאוד לא אנושי, כל מה שקורה שם. הסיטואציות האלה קורות יום-יום במאות מחסומים שהיו שם, ובמאות ציורים, במאות מעצרים. מכות, צחוקים, ולצחוק על האמא שבוכה. דברים שאני מאוד לא יכלתי לראות.
ואז התחלתי לחשוב וואלה, אולי טעיתי עד היום, אולי זה לא כל כך שחור ולבן כמו שאני ראיתי את זה אז. זה באמת מצב של ייאוש קיומי. אתה כאילו בכלא חצי מהחיים שלך, והחוסר ודאות והיחס מתייחסים אליך כמו לכלב. היה לי מאוד קשה עם זה. אמרתי למפקד שלי, אותי אל תוציא אותו למעצרים. אם תוציא אותי אני אסרב פקודה. יום אחד, חבר נתן לי ג'וינט. באותו רגע עברתי שידור בחיים. שלווה כזאת שהורידה לי מאוד את המפלס של החרדה. Silver, this is Houston. Stand by for launch. כאילו המוח מקבל איזושהי הפסקה. מצאתי פה מקום טוב כזה. מקום שנותן לי את השקט, את הרוגע. סתם טיילתי באוטו, נסעתי. מצאו אותי שני שוטרים, אחד מהם התחיל ישר לעשות לי חיפוש באוטו. ואותי זה ממש עצבן. ברגע שהתחלתי לריב איתו, אז הוא רצה להראות לי שהוא החזק מבינינו. הוא אמר לי שהוא רוצה לקחת אותי להסתכלות פסיכיאטרית. בבית חולים הם דיברו על זה שהמצב שלי רעוע בגלל שאני נתמך בעישון יומיומי, ושאם ייקחו לי את התמיכה הזאת אז אני אהיה מסוכן לעצמי. אני רואה שתי אחים עם כפפות לבנות על הידיים. ניסיתי לברוח, אבל קפצו עליי, הכניסו אותי לחדר קשירה. התחננתי אליו, אמרתי לו, הנה, אני קשור, ידיים, רגליים, לא יכול לזוז. אל תזריק לי שום דבר. זריקו לי איזה 4 זריקות, עד שהם הגיעו למסקנה שאני רגוע באמת. זאת הייתה הפעם הראשונה בחיים שלי שבאמת רציתי למות. באתי אליו לבקר אותו בכפר שאול, וסיפר שנותנים לו כדורים שהוא נראה לי ניסה לקחת פעם אחת ופשוט לא הצליח לקום יום שלם. הוא ידע שהוא חייב לצאת משם. כן, הוא כל הזמן פשוט חייב לצאת, הוא יעשה מה שצריך בשביל לצאת. זה הגדיל לו את הטירוף מהממסד. כשהוא יצא משם זה היה אחרת לגמרי. שללתם את החירות, הרסתם את החיים, אתם בעצם העבריינים. מי אתם בכלל שתחליטו מה אני יכול להכניס לגוף שלי ומה לא? זה לא יכול להיות שהמצב הזה קיים ואף אחד לא צורח את זה עד השמיים. ישבתי עם עצמי וכתבתי בפייסבוק, אם 50 איש יבואו מול הכנסת וישנו ביחד, המשטרה לא תוכל להתמודד עם זה. ואני זוכר שברגע שלחצתי על פאבליש של האיבנט הזה, הוא התחיל לעוף ממש כאש בשדה קוצים. זה היה חריג מאוד בנוף. זה פשוט הציף אצל הרבה אנשים כנראה תחושות דומות, שהם ראו סוף סוף מישהו שמבטא אותם בצורה פומבית. בעצם אני לא לבד בסירה הזאת. אני פרפר, אני פורס נפיים, נופל לשמיים, שמה לכם זין. לא יכול כבר, עדיין פה חולם להיות, אין מה לעשות, רק לחיות, קם בבוקר תהיות. כל הבני זונות הם לא רוצים לראותי אף, אבל אני לא מני דפף אל השמיים, טס מבורך, חי את החיים. אנחנו מעשנים. זה פשוט מאוד. לאף אחד לא אמור להיות שום בעיה עם זה, ולמי שיש בעיה עם זה, שיתמודד. עמוס צץ פתאום כאיזה טרזן, אבל עם משהו שעומד מאחורי הברדק הזה. מהשנייה הראשונה אתה רואה שם שיש איזה רעיון. יש התפרעות, אבל יש רעיון.
נורא נורא להוט, ותחושה שהוא הולך עם הדבר הזה עד הסוף. אני לא ידעתי להעריך עד כמה עד הסוף. שוק הפנאי הוא תחת טרור משטרתי, בעיקר קסטות נמוכות, פריפריות. הג'וינט הקטן הזה זה השער של השוטר לגשת אליך ולהרוס לך את החיים. וזו הקהילה בעצם שעמוס פוגש, קהילה שצריכה עזרה. עמוס היה בין הראשונים בארץ להצטלם בפנים גלויות ולהגיד שהוא צורך קנאביס, לצלם את עצמו עם בנג, לדרוש מאנשים לצאת מהארון הירוק. יש לו קריזמה ויכולת לגרום לאנשים ללכת אחריו. ישראל מובילה את העולם באחוז שימוש בקנאביס. אנחנו עם פוסט-טראומטי ביסודו, אנחנו כולנו יוצאי צבא בזמן. שאובייקטיבית, אחת המדינות עם החוקים הנוקשים ביותר. נחשפתי לסיפור של עמוס דרך הרשת החברתית. הוא לא פחד מאף אחד ולא ימן אותו כלום, הוא לא חייב שום דבר לאף אחד, הוא לא יותר לא מתבייש מאף אחד. והוא אמר, אני הולך לעשן בציבור. כולם הולכים לעשן ביחד בציבור, קרא לזה ליל הבנגים. אמרתי לו, אחי, פיקניק קנאביס. בוא תקרא לזה פיקניק קנאביס. אני רוצה לתמוך, אני רוצה לעזור, אבל תקרא, למה? ליל הבנגים. כאילו בנגים, אתה יודע, זה נתפס. אני תמיד חושב איך זה נתפס בציבור הסאחי. איך סבתא שלי תראה את זה, איך הדודה שלי. ליל הבנגים, היא תגיד, מה זה? זה סטלנים נרקומנים, אני לא מזדהה עם זה. פיקניק קנאביס, אולי, זה חמודים, רפואי וזה. אתה אומר לי, לא, אני ליל הבנגים. ליל הבנגים? מה זה ליל הבנגים? עמוס ספר לו. ליל הבנגים זה בעצם לילה, איך שאני קורא לזה, לילה ראשון של שפיות. קיצור, אנחנו נראה אתכם בליל הבנגים הגדול, יש לו מקף סאחי, ומי שלא מעשן. We came here in front of the Knesset to smoke weed because weed is our cure. The nation is sick and we have to have that cure. We're a new generation. What happened 15 years ago, it's not OPA. It's not today. It's a new generation with a new mind, with a new concept. היה איזשהו חשש קטן בפנים שנגיע ויהיו 4 אנשים ומשטרה תגיע ולא יהיה נעים. ואני זוכרת שהגענו ווואו, יש פה המון אנשים שמעשנים. הרבה יותר ממה שאני ציפיתי. תחושה מטורפת. סאקר בירושלים 2014. סך הכל באנו להפגין ולדרוש את החופש שלנו על הגוף שלנו. זה היה קוסם, זה היה מדהים. זה משך הרבה מאוד אנשים שרואים בן אדם ככה שלא רואה בעיניים, לא מעניין אותו, והוא יעשה את מה שצריך כדי להגיע לשם. ואז התחיל שם בלגן. הגיעו פרשים והייתה התקהלות על הצומת. פרשים נכנסים בתוך האנשים ואנשים בורחים אחורה מי שמצליח, וזה אין לך באמת לאן לברוח, ואנשים נרמסים. אתה קצת במצב של flight or fight כרגע, אני צריך להגן על החיים שלי. איפה עמוס? אני עצמתי. משטרת ישראל, קלסטרול מופיע להם בזה. אירוע שקט של עישון המוני למען לגליזציה של קנאביס הפך מהר מאוד להפגנת ענק. חסימה הרמטית של כל צירי הגישה לכנסת. לא מדובר בהתראה לפיגוע. 30 בני אדם עוכבו לחקירה בחשד להפרת הסדר הציבורי ועוד 7 בחשד לעבירות סמים באירוע שכונה ליל הבנגים בירושלים. היה שם בלגן מטורף, וזה מה שהפך אותו לאקטיביסט מאוד מוכר. הזיהוי הראשוני של לוחם הלגליזציה זה עמוס סילבר. הם לקחו אותי לחקירה, ובין היתר שאלו אותי אם אתה מביע חרטה על מה שעשית. ההתנגחויות עם המשטרה, האלימות, זה ישפיע מאוד על הרבה אנשים אחרים.
אני לא הולך להתחרט על העקרונות שאני נאבק למענם. זה לא משהו שאני יכול פיזית, הפה שלי לא יגיב את זה. אנחנו צריכים להילחם, כולל לשלם מחירים אם צריך. ההורים שלי הגיעו לשחרר אותי אחרי 9 ימים. הלכתי למעצר בית אצלם בבית, שזה בעצם הייתה הפעם הראשונה שחזרתי לבית של ההורים מאז גיל 15. זו תחושה מגוונת, נגיד ככה, לחזור למקום של הילדות ממקום בוגר. יצאנו לדבר על דברים אישיים, רגשיים. הייתה יותר פתיחות שם. בניגוד לאיך שהסתכלתי על אבא שלי כילד שהוא כאילו אדם דתי נטו, פתאום הסתכלתי עליו יותר כבן אדם שחווה דברים, כי הבנתי יותר את החוויות שהוא עבר. ושהוא בעצם מבין את הסיבות למה אני עושה את מה שאני עושה. גם הוא היה במקומות דומים בעבר שלו. הוא לא דיבר על זה הרבה, הוא אמר שיש לו סיבות למה הוא לא מדבר על זה הרבה, אבל הוא היה חבר פעיל בליגה של הרב כהנא בארצות הברית, שקיבלה גם הגדרה של ארגון טרור. The Jews are just moving up and taking their constitutional right to bear arms. אתה מאמין במשהו ואתה הולך נגד המערכת או אפילו נגד החוק, גם הוא יש לו את המקום הזה. אז הרגשתי יותר שהוא מבין אותי ושאני דומה לו. Rabbi Kahana, you were just recently convicted in connection with this arms thing and given a suspended sentence. I think that the surest guarantee to have a bully stop bullying people is to realize that there is a very good chance of his nose getting bloodied. כמה פעם שאם עכשיו יגלו דברים שהוא עשה, עכשיו יעצרו אותו, אבל אי אפשר לעצור אותו. פוצצו גשרים, עשו דברים שם בארצות הברית. חונכנו ללכת עם האמת שלך, בלי לחשב הרבה דברים שאחרים מחשבים. משטרה, חוק, סביבה, מה יגידו? אם זה מתנגש במה שאנחנו רוצים לעשות, מאמינים בו, מי אתה שתגיד למה לעשות? גם אם זה יגרום לעונש, גם אם זה יגרום למעצר, גם אם זה יגרום לכאב, גם אם זה לא יהיה נעים. לא, אתה לא תגיד לי זה. אתה רוצה לעצור, יש לך כוח, תעצור, אבל לא, כאילו אף אחד לא ישלוט עליי. אבא שלו חינך אותו לא לקבל חוקים כמו שהם. אם יש איזה עוול בחוקים, לא חייבים לקבל אותם ככה. אפשר להילחם בהם. אני לא אומרת, תילחם, אבל אפשר. אפשר להילחם ואפשר לשנות חוקים. בשביל לוודא שאני לא מפר את התנאים של המעצר. מישהו מהם היה צריך להישאר איתי 24 שעות. אבא שלי אמר שהוא לא רוצה לפספס את המצוות פדיון שבויים שהזדמנה לידיו. וזה השלכות מאוד קשות. אבא שלי היה מקבל קנאביס רפואי עד שאני נכנסתי למעצר בית. הוא היה חולה סרטן. אחד מהתנאי שחרור, הם צריכים לוודא שלא יהיה סביבי קנאביס. הוא ויתר על הקנאביס. יום אחד הוא קם עם כאבים מאוד חזקים והוא ביקש שיתנו לו מורפיום, ונתנו לו מורפיום. משם הוא לא קם. אם לא הייתי הולך למעצר בית, אצלו היה ממשיך להיות מטופל בקנאביס, ואולי המצב שלו לא היה מתדרדר. וזה דבר שכבד עליי מאוד הרבה שנים. עמוס מרגיש שהחוק הזה גרם את המוות לאבא שלו. זה כואב, ככה להיפרד. כאן התחיל, זה כאב לו מאוד. וכל ההמשך זה רק מזה. מפה התחיל לרצות להתנקם. לא ידעתי מה לעשות עם עצמי בחיים. שללו לי את הרישיון נהיגה. החשבונות בנק לי היו מעוקלים, ביטוח לאומי וחובות. כאילו הכל נעול כזה מכל הכיוונים. ביקשתי מאחי שיקנה לי כרטיס one way לניו יורק.
אני רוצה לטוס לארצות הברית, להתחיל חיים חדשים. עברתי לחיות ברכב ונסעתי ממקום למקום, בלי איזשהו מקום שהוא עוגן, פשוט חופשי לחלוטין. אני מה זה רוצה להיכנס עמוק ועמוק ועמוק ועמוק. מרגישים שדוב אמור ללכת פה. יש פה פטריות בכל פינה, ואני יודע שפטריות זה חלק מהמזון שלהם. אבל יש שירותי גרירה עוד איזה 10 דקות. לפחות בינתיים אני נהנה פה. זה היה מרגש לחוות את העולם מחדש. איזה שלג מדהים. ערים חדשות, מדינה חדשה, התנהלויות חדשות. זה היה מעניין. I can smoke the joint after this arrest. No, I keep the joint. You can't get the joint back. אבל הפעילות לא עזבה אותי מתי שאני עזבתי את ישראל. עדיין אנשים ראו בי כתובת. אנשים חשבו שזה שאני כל היום מתעסק עם גראס ומדבר על גראס ומעלה תמונות שלי עם גראס, זה אומר שיש לי מלא גראס. בשלב מסוים איזה סוחר שהכרתי בישראל אמר לי, תשמע, אם יש אנשים שאתה רוצה, אתה יכול להפנות אותם אליי ואני אעזור להם. אמרתי לו, תפתח פרופיל פייסבוק פיקטיבי, תפרסם אצלי בקיר ותהיה עצמאי בשטח. ראו את זה סוחרים אחרים, אמרו, וואלה, אנחנו יכולים גם. אמרתי להם, בשמחה, רק אני צריך לדעת את הפרטים האמיתיים שלכם בשביל שלא יהיו מעשים של גנבות. אחרי שנה של פעילות כזאת זה כבר הגיע ל-30 סוחרים בקבוצה ארצית, ואני חשבתי שאנחנו כבר בשיא השוק. התלהבתי, אמרתי לו, בוא'נה, איזה פרויקט, סחטן עליך, כאילו, מאחורי הקלעים כמובן, זה ברור שזה לא חוקי וכולי, אבל אמרתי לו, בוא'נה, כל הכבוד, כאילו, אתה נותן פה איזשהו שירות. אתה נותן במה ואתה מאבטח, זאת אומרת, אתה נותן ביטחון לבן אדם ברכישה, זאת אומרת, הוא לא צריך להתעסק עם עבריין, לא צריך לפחד. זה הגיע למצב כל כך גדול שחרזתי שאני לא יכול להשתלט על המימדים שזה הגיע אליהם. ובראל הציע לי, בוא לטלגרם. בטלגרם צריך לעשות ערוץ, להוסיף מנהלים, ונתחיל לעשות משהו יותר מסודר. בראל הכרתי סביב אחד מאוהל אל הבנקים שהוא כאילו התעניין בפייסבוק והתלהב, וכאילו התחלנו לדבר. הוא התמסר לרעיון הזה בצורה טוטלית. הוא ראה בזה הזדמנות חייו לעשות משהו משמעותי. הוא הפך להיות יד ימיני כלשון המשטרה. גל הגזבר, היה לו טאץ' לניהול כספים. וככה נולדה טלגראס. חירות זה משהו שמוביל אותי מאז שאני ילד מאוד מאוד קטן. גדלתי בבית דתי, בית של חוזרים בתשובה, והאינטרנט בבית. בתור 4-16 קניתי את האייפון המזויף הראשון שלי. אני זוכר שאני כאילו חושב, יהיה לי את האייפון, ואז אני אוכל דרכו להגיע למלא אנשים. ממש סוג של כמו משהו מאוד ויזואלי כזה בראש. אני גם מגלה את טלגרם. טלגרם זה אפליקציית מסרים, שהבינה שיכולה להיות הרבה יותר מזה. האנונימיות שהיא מאפשרת שם היא מקום לפרוק את הצדדים הפחות חשופים של הבן אדם. בין אם זה אנשים שבאים לעשות משהו פלילי, בין אם זה אנשים שבאים לבגוד. יש גם קבוצות של ניאו-נאצים וטרור ודאעש, אבל שוב, כל אחד ובאמת החלקים אצלו שהוא רוצה לחשוף. טלגרם מאוד דומה לוואטסאפ, ההבדל המהותי הוא פרטיות. כאשר רשות החוק מגיעה לוואטסאפ ואומרת לה, יש לכם משתמש, שלי יש ראיות שעובר על החוק. וואטסאפ משחררים את כל הפרטים של המשתמש הזה למדינה. טלגרם לא נוהגת בצורה הזאת. אני מנהל פיתוח. אני נכנסתי, גייסתי את המתכנתים, ראיינתי מאות של אנשים. טלגראס זה סטארט-אפ לכל דבר ועניין. אף אחד לא הכיר באופן אישי את השני. כל אחד היה כינוי. ככה היינו מזהים אחד השני. מי שנחשף בטעות או במקרה כלשהו, אז היה מחליף יוזר ובעצם נעלם שוב. עיקר העבודה של מתכנת היא לבנות בוטים. בעצם בוט זה מחשב שמשוחח עם יוזר
והוא בעצם מפנה אותך לכל המערכת, הוא התוכן עניינים של המערכת. אתה יכול להיכנס לכיוונים, לקבוצה של האזור שלך. בוחר לך מי הכי טוב לך, פונה אליו וסוגר מולו את המחירה. כדי לדעת שאתה לא שוטר, אתה תעבור אימות מול הסוחר. האימות מול הסוחר הוא מאוד קצר, בדרך כלל סלפי, כדי לראות שזה אתה, דף פייסבוק, כדי לראות שאתה לא שוטר, שיחה קצרה, וזהו. אחרי הקנייה אתה נכנס לבוט ביקורות, נותן ביקורת, ובעצם ממש דומה לאמזון. עמוס מפרסם את הלינק יום שישי, אני חושב. ממה שראיתי היה נגיד 20 פרסומים בתקיר של עמוס ביום, אז אני מניח שיש שם 20 איש. מוצאי שבת אני נכנס, ואני רואה שבקבוצה הראשית יש 570 איש. זוכר את ההבנה שמה שקורה פה זה משהו לא רגיל. פתאום התחלנו לשמוע על תוכנה שאפשר להזמין בה קנאביס. כל הקנאביס שקיים בארץ נפרס לפניך. בניגוד למה שהיה עד אותו היום, שהיית צריך להגיע למקומות מאוד מפוקפקים, מאוד לא נעימים, טיפוסים שאתה לא רוצה להסתבך איתם, וגם חומרים שאתה לא רוצה להסתבך איתם. סיטואציות שאתה מפחד, אבל אין ברירה, זה הדרך היחידה שיש לך. במקום לחפש את הדילר הקרוב דרך חבר, להסתכן, לא לדעת מי זה, לא לדעת מה אתה מקבל, פתאום נפתח העולם שלם, פתאום זה קניון. מלא חנויות, מלא מוצרים, מלא מבחר. זה כמו העולם של מוניות, לפני ואחרי גט טקסי. המודל העסקי היה מאוד פשוט. חילקנו את הארץ לאזורים, אזור אחד יש לך חינם, כל סוחר שהוא 2 ערים, 3 ערים, היה משלם מנוי על הערים הנוספות. 420 לעיר נוספת, עוד 420 לעוד עיר. הכל מזומן. הסוחרים אוהבים מאוד לעבוד עם מזומן, היו שליחים, טבלאות של מי חייב כמה, ופשוט אוספים כסף. היה איזשהו שלב שאפילו אמרו שלהזמין קנאביס דרך הטלגראס זה יותר מהר מלהזמין פיצה. קצב גדילה של הטלגראס זה היה פיצוץ. ביום הראשון כבר 10,000, ומאז כל יום עוד 10,000. בעוד הממשלה מסרכת רגליים בנושא, שוק המשתמשים רותח, ואחד הסימנים לכך היא אפליקציה חדשה, טלגראס שמה. בישראל מוכרים גראס, מריחואנה, בלי בעיות. בין 60% ל-70% מהיקף הסחר בסמים בארץ הוא באמצעות טלגראס. זה יצר משהו שאי אפשר לשבור אותו כבר. זאת אומרת, הטכנולוגיה מנצחת את הרשות. הנה הגיעה הדרך שאנחנו יכולים לייתר את הממסד. אנחנו לא נתחנן אליכם ללגליזציה, אנחנו עושים מה שאנחנו רוצים. לפעמים גם היה מנסה לזרוק לי שאלה, אבל זה לא התחום שלי. אני אלגוריתמאי מאוד מאוד רחוק מכתיבת קוד. גם הוא לא היה באמת צריך אותי, הוא יותר היה צריך אותי כתמך נפשי. אנשים היו אומרים לי, זה אח שלך. זה היה מאוד מוזר. לא חשבתי שזה מעניין כל כך הרבה אנשים. בטח לא חברים מהעבודה, ושכנים, מהבית כנסת. הייתי אומר לו שלעשן סמים זה הדבר הכי גרוע שיש. הוא אמר לי, אתה לא יכול להתווכח על זה אם אתה לא מנסה פעם אחת. אז ניסיתי. אני אוהב ללמוד תורה, זה נתן לי חוויות אחרות, רמה אחרת, הבנה אחרת. פתאום שזה היה בחדשות כזה, אז אני אומרת, וואו, באמת מפורסם. אז דוד אמר לאמא שלו, אל תרגישי כזה רע על עמוס, דווקא אנשים מעריצים אותו, הוא מנסה לשכנע אותה, ואומרת, הוא הורס את החיים שלו, הוא צריך להתחתן ולחזור בתשובה ולהגיע הביתה, זהו, זה כל מה שהיא רוצה. הרעיון עם הבחור שנראה תכף, בקליפורניה, ביקש להתראיין בפנים חשופות, או לא, אין לו שום חשש מכלום. מייסד הרשת שהוא מופיע בכל מקום. עמוס דוב סילבר. מה שעמוס עשה זה לשים את הפנים שלו בפרונט של הדבר הזה. זה ארגונים שאין להם שם ופנים, אז זה עוד ארגון בידי השוק השחור והעבריינים. הוא אומר, הנה, אני סוחר לא חוקי בקנאביס. הרבה מאוד וובוס צריך בשביל דבר כזה. האפקט של פנים חשופות, ולהגיד, זה על השולחן ואני לא מפחד,
זה גם הופך את זה למשהו שנראה לגיטימי, וגם אתה מזדהה איתו יותר, אתה יכול לסמוך עליו. טלגראס מאפשרת לקנות בו בצורה בטוחה, כדי לראות שלא יהיו מקרים של עוקץ, יצרו את המנגנון הזה של האימות. בן אדם שעכשיו רוצה להיות סוחר במערכת של טלגראס, צריך לתת את כל הפרטים האישיים שלו. ואני רוצה להיות סוחרת מאומתת בטלגראס, 237. תעודת זהות, כתובת, תמונה. ברגע שיש למערכת את הפרטים של מי שעומד מאחורי היוזר של הסוחר, יהיה אפשר להגיע אליו. קיר הבושה זה המקום שאליו היינו מעלים אנשים שעוקצים ולא מוכנים להחזיר את העקיצה. בדרך כלל זה היה מאוד מרתיע. האנשים פחדו מלעלות לקיר הבושה יותר מאשר הם פחדו מלהיתפס על ידי משטרה. האוכלוסייה שאנחנו מתעסקים איתה, סוחרי סמים. הם היו צריכים ללמוד. הם לא סוחרי סמים, הם סוחרי קנאביס. אבל הם היו צריכים להיכנס עכשיו לעולם שהם לא מכירים. תחשוב שסוחר קנאביס שרגיל כל היום לעבור על החוק, עכשיו הוא צריך להיכנס לאפליקציה שהיא קצת כמו גט טקסי. שהוא נכנס ונרשם ועובר אימות, וכל העולם הזה היה זר להם, ומהר מאוד הם חזרו לדפוסים הישנים שלהם. משהו לא היה כמו שהם רצו, הם היו מאיימים, הם היו משתמשים באלימות. היה כמה פעמים שמישהו אמר לי, אני לא אנוח עד שאני אגלה מי אתה. נגיע למצב שאומרים את השם שלי, נגיד, הייתי הולך לארומה, לא הייתי מזמין בשם ברל, שלא יגידו ברל. לא רוצה, למה צריך להגיד ברל? למה כל דבר ברל? הייתי אומר לבת זוג שלי, כשהייתי איתה בבית, אמרתי, אם אני בטלפון, אל תקראי לי, שלא ישמעו ברל. ואז אמרתי, את יודעת מה? אל תקראי לי בכלל ברל, תקראי לי ממי. אחד הפעמים, סוחר, רצה את כל ערוץ חיפה לעצמו. כי ברגע שהוא יפרסם היחידי בערוץ חיפה, כולם יבואו אליו, וזה הרבה כסף. הוא היה מוכן לשלם הרבה מאוד כסף בעד העניין הזה, ואנחנו האמנו בשוק פתוח, ולא השארנו את זה. ברגע שהוא ראה שלא הולך בטוב, הוא עבר לדפוסים הישנים שלו והתחיל לאיים. ובאחד המקרים זה הגיע למצב שעקבו אחרי שליח או אחרי מנהל, פרצו לו הביתה, הפכו לו את הבית בשביל להפחיד אותו. והיה פרסים על הראש של מנהלים, ומי שמגלה לי מי זה מקבל ככה וככה. ברגע שהעלינו מישהו, זה היה נעצר. אנחנו פרסמנו גנב, שלא מוכן לחזור בו, למרות שאנחנו מודיעים לו על הסיכונים, ובאמת הלכו והוציאו ממנו 2 קילו שהוא גנב. פשוט מאוד, הלכו אליו לבית, והוציאו ממנו 2 קילו שהוא גנב. המערכת שומרת על עצמה. פנתה אלינו מישהי בת 13, ואמרה שהיא פנתה לסוחר בשביל לקנות וויד, והסוחר הציע לה סקס בתמורה. ברחוב, מה הייתה יכולה לעשות לכזה דבר? כלום. אם בן אדם פועל באלימות נגד אנשים תמימים, צדק זה שיהיה מישהו יותר חזק ממנו שידע להיות אלים כלפיו. גם אם הכלים האלה לא נעימים, גם אם הכלים האלה מפחידים, וגם אם יגרמו לאווירה ציבורית קצת פחות נעימה, וגם אם זה מגיע לפעמים לאלימות, זה מתבקש. אני גם רוצה שהם ידעו שהעולם העברייני בתמונה. זה לא שעכשיו אין משטרה, אז אין מי שיטפל בכם. גם העולם העברייני יש בצד שלנו, ואם צריך גם הוא יופעל נגדכם. אני פתאום מרגיש שאני איזה סוג של בורר מאוד חשוב בעולם העברייני, והם כאילו נותנים לי כוח פתאום. אני הייתי דובר טלגראס. זה רץ בפייסבוק, מישהו קישר אותי, ומשם זה התגלגל. אנשים שם באו עם איזה בערה בבטן, לקחת חלק במהפכה. אנחנו חיים במדינה כל כך מטורפת, שאין אחד שלא סוחב איזה פוסט-טראומה רק מלחיות פה. אני הייתי בכוח בסג'איה שהיה אחראי לנקות קצת את השטח, לחפש מנהרות. נגמש מגולני שעלה וכולם שם נספו, והפילבוקס עם החבר'ה ביסלח שחדרו אליו מחבלים והרגו את כולם. האווירה המתוחה ותחושת הלחימה יצרו אצלי איזו מועקה שנשארה הרבה זמן וזה התפרץ לי כפוסט-טראומה.
לקחתי כדורים, הם הופכים אותך לזומבי. אם הרגשות שלך יושבות על איזה ספקטרום מאוד מאוד רחב, שאתה הכי שמח והכי עצוב, אז הכדורים האלה פשוט חתכו את הקצוות והשאירו לי רק את האמצע. והילדה שלי למדה ללכת ואני הייתי אדיש מאוד. ואני צריך את הקנאביס בשביל לחיות את חיי. ונתקלתי בחומות של בירוקרטיה. יש לי חבר טוב שעלה על מוקש. ובנס הוא ניצל, ראיתי מה מעבירים אותו כדי להשיג קנאביס. הוא עבר תהליך של 3 שנים, צריך לקחת לפחות 7 כדורים, וזה ניפוץ ענק מבחינתי. ברגע שאתה פצוע, או שניצלת מהקרב, אתה כבר בבית, שם שוכחים ממך. עידו גל רזון, לוחם, נכה צה"ל, מתמודד עם PTSD מאז השירות הצבאי שלי. ההפרעה הפוסט-טראומטית שאתם מדברים עליה, אני חי אותה. ההתפרצות, האדרנלין, אני חוזר לקרב, אני מתחיל להזיע, מתחיל לרעוד. המוח שלי פה משדר לי רפלקסים של מצוקה וסכנה. רפלקסים שאני לא מתמודד איתם, והתרופות שהבאתם לי החמירו את המצב שלי. היום תראו אותי עם קנאביס רפואי, אני יכול לישון לפחות 3 שעות בלילה. זה דברים שלא יכלתי. לקום כל יום ולהחליף את המצעים שלך 3 פעמים בלילה ו6 פעמים ולהגיע למצב שאתה לא ישן 8 חודש, אז בטח שאני מתפוצץ עליכם פה. ובטח שאני אתנהג ככה ובטח שאני אצעק. כל דבר ודבר אתם נותנים לנו תרופה לכל סימפטום, מאשר צמח אחד שעוזר לי להירגע, שנותן לי קצת חיוך, נותן לי מצב רוח, נותן לי לישון 3 שעות בלילה וגם עושה לי תאבון. נותן לי תאבון! איך יכול להיות שאני פוסט טראומה בא לפה להילחם בשביל אחים שלי? סוחב אותם כי הם מדממים, כי הם במחלקות פסיכיאטריות, כי אתם נותנים להם זריקות ואוי ואבוי אם תצעק. אם אני הייתי צועק ככה לטיפול, אתה תהיה קשור למיטה במחלקות שאתם עובדים בהן. הרגתם אותנו, אין מי שיעזור לי. יש לי אישה יהלום בבית, ילדים יהלומים בבית, אני צריך לשמור עליהם. תעזרו לי לשמור עליהם, אני מתפרק. עמוס, בהקשר של החולים, אמר לי, מאיר, אני מאחריך. בוא נעשה מה שאנחנו יכולים ביחד. ברוך השם, הצלחנו לעזור להמון חולים שהגיעו למצב של רוצים למות. חולה שהתקשר אליי, אמר לי, מאיר, אתה חייב לבוא לעזור לי, אני בשערי צדק. ובן אדם מפורק על כיסא גלגלים ועם מורפיום, מדבקות של פנטה, והוא גמור. מגיע לי אופנוע, אחי, עם שקית עם 40 גרם. הוא אומר לי כך, זה מעמוס סילבר. החולה מסתכל ככה, אומר, מה? זה אומר לי, זה מטלגרם. הוא אומר, אבל אין לי כסף. וזה אומר, לא, זה לא כסף, זה מתנה בחינם. ביי, נסע. לא שם, לא מי, לא הוריד את הקסדה אפילו, לא רוצה שיראו מי... אתה מתן בסתר, אחי. זה מצמרר אותי, תראה, אני אור ברווז, אחי. והדבר הזה, זה פשוט היה לי גאווה. היית רואה אותם ככה, פשוט עומדים, וזה דמעות של אושר, אחי. זה היה ממלא אותי. והבן אדם הזה הוא צדיק, אחי, הוא צדיק, הוא קנה את החלק שלו בעולם הבא, ואני מבטיח לך. בגלל שהייתי שם, ובגלל שראיתי את זה, ובגלל שהתמודדתי עם זה, אין לי את הפריבילגיה הזאת עכשיו להפנות עורף ולהגיד, טוב, אני יצאתי מזה והכל בסדר. אלא יש לי את המחויבות הזאת להיות לעזור לאנשים אחרים שצריכים את זה. בוודאי שאני מרגיש גאווה, גם קצת תחושת כוח, אבל בעיקר גאווה. עמוס, קראו לו המשיח הירוק. תמיד הייתה שם דת מעריצים שראתה אותו, אני לא אגיד כאלוקים, אבל דמות כמעט משיחית. הוא הציל כל כך הרבה מטופלים שהוא עזר להם, ואיזה צדיק ואיזה הכל. אבל הם מתעלמים לחלוטין גם משאר הדברים שהיו. זאת אומרת, לא הכל היה מושלם. הנטייה של עמוס לחשוב שהוא הכל, ולא לשמוע ביקורת ולא לנסות לשפר, ורק הפרגון העצמי הזה כל הזמן. עדיף לא להיכנס איתו לפינות, עדיף לא להציג דרך מחשבה שונה משלו, זה לא, לרוב זה לא ייגמר בטוב, חבל. יש משהו בצורה האמונית שבה הוא מתנהל,
שהפכה את זה למלחמת קודש כזאת, מלחמת דת. מבחינתם עמוס הוא בור. ברגע שאי אפשר לחלוק על דעתו של המנהיג, אז כל מה שנשאר לידו זה אנשים כאלה. זאת אומרת, מי שלא יתפוס אותו כגורו, שכל מה שהוא אומר נכון, פשוט לא יהיה שם. היה שלב שבקבוצות בטלגראס סגרו את הקבוצות דיון כדי לא לשמוע ביקורת. יש שם כל מיני סיפורים על נפגעי מדיניות עמוס בטלגראס, אבל אחד מהם, שהיה כנראה שותף בכיר כלשהו, בעצם פרש משם גם עם כעס, והוא הצליח לדלות משם את כל השמות של כל הסוחרים. אני חושב שהיה שם איזה אלפי סוחרים. כולל תעודות זהות, כולל וידאו שלהם שאומרים, אני רוצה להיות סוחר בטלגראס. פרסמתי שדלפה הרשימה, הוא ואשתו ובת זוגו לקחו את זה אישית, ואתה יודע, ממש כסח. קיבלתי טלפונים עם איומים, הודעות פייסבוק עם איומים. אוקיי. הם לא מבינים שיש בעיה, הם לא מבינים שמשהו מסריח. אין עם מי לדבר. עמוס בטוח שהזיני שכל שלו נכונים. בחרה שהוא מאכיל את כולם, ייתן לו ביס בתחת, הוא עמוס, המשיח. אתה יודע בת כמה היא? לא. אם קנינו אותה בחודש מאי, היא בת 4 חודשים. וואו. כן. עבדתי בשדה תעופה, והייתי עובדת 13-14 שעות ביום, בשביל 6,500 שקל. בתקופה הזאת. הייתי קונה בטלגראס, ואז אמרתי, טוב, למה שאני אקנה? אני אגדל. עוד לפני שזה כבר היה מוכן, כבר הייתי גוזרת, הייתי מחממת אותו במיקרו, לייבש את זה במיקרו, והייתי מעשנת. ואז אמרתי, טוב, בוא נמכור את זה. כאילו, בוא נעשה מזה כסף. עשיתי אימות, אתה נותן להם תעודת זהות, צילום של סלפי, מה אתה רוצה למכור, כמה אתה רוצה למכור, אז אתה מפליל את עצמך ויאללה, ביי. אתה רק מעלה מודעה, מקבל פניות. וואו, כמה כסף. וואי, זו הייתה תקופה מדהימה. איפה נשים את כל הכסף הזה? כאילו בארון, בזה, מתחת למיטה, כאילו מה כל הכסף הזה? וכולם היו עושים כל כך הרבה, כאילו. היו אנשים שהיו עושים מיליונים. נורא אהבתי את המקום הזה, אהבתי את המטרה, אהבתי כאילו... זה שכולם ביחד, שיש מלא אנשים, שיש כאילו, וכולם משנים קנאביס, וכולם דופקים בנקים אחד אחרי השני, וכולם כאילו בפתיחות ובחופשיות, וזה היה ממש... זה היה מדהים. לסוחרים יש קבוצה נפרדת. עמוס היה שם הרבה. ואני כאילו אמרתי, מי זה חי בסרט הזה? כאילו אומר לכולם מה לעשות, מה זה, מי אתה שתגיד לי מה לעשות? לא הייתי סובלת אותו. זה האופי של עמוס, הוא מחליט, מי שלא טוב לו, ביי. מה זה לא טוב לי ואתה תשנה את זה? מה זה, אני ביי, אתה ביי. חזרתי מהארץ לטקסס, כי הייתי גרה לפני זה בטקסס, ויצא לי פה ושם לדבר עם עמוס, אני בארצות הברית, אתה בארצות הברית, איפה אתה, בלה בלה בלה, וכאילו... כי אתה יודע, זה כאילו... רואים אותו כאילו בתור אלוהים. כאילו מסתכלים עליו, כאילו וואו, עמוס סילבר. אז כאילו בהתחלה לא סבלתי אותו, ואחרי שכבר נכנסתי לתלם והבנתי כאילו איפה אני עומדת בזה, כאילו זה וואו. התחלתי לצלם ממנו שאתה ממש יפה. ברגע שהכרתי אותו, אמרתי, אני לא עוזבת אותו, אני לא שחררת אותו, הוא גם לא כל כך רצה אותי בהתחלה, כאילו חשב עוד איזה מעריצה משוגעת, מה היא רוצה ממני, כאילו. ובפעם הראשונה שפגשתי אותו, אמרתי, אני אתחתן איתך. כאילו, הוא אמר לי, טוב, שמעתי את זה הרבה. אמרתי, לא, אתה תראה, אני אתחתן איתך, זהו. כאילו, סימנתי איתך מטרה, זה היעד, זהו, כאילו. דיוויד בדרך כלל, אם יש איזה גבר שמדבר איתי או מנסה להתחיל איתי או משהו, דיוויד היה דוחף אותו והיה מתחיל לקנה וכאילו לא היה מסכים עם זה. פתאום הוא הולך ומחבק את עמוס. עמוס כזה אימץ אותנו. קומנדר יותר חזק מבוט עימותים? כן. מה הוא יכול לעשות לו? לשבור את בוט עימותים. אז זה אומר שאנחנו צריכים לעשות את בוט עימותים חזק יותר? לא. אז את קומנדר חזק יותר? כן. הבנתי. משימות להמשך. היו לנו מלא טיולים, ועמוס פשוט נוהג ונוהג, ואיך הוא עושה את זה? אנחנו נסענו את כל ארצות הברית. כל פעם היינו יוצרים ליד נערות, הוא היה עושה ראשים ליד הנערות. נעשה טיול, נראה מה יש פה. היינו קוראים לזה ללכת לג'ונגלים.
ועמוס תמיד מוצא את הדרך. הוא גם היה שותה מהנערות ומהאגמים, שאני כאילו הייתי מה זה מפחדת. רוב הזמן הוא עובד, הוא כל הזמן כאילו בטלפון. כולם מבקשים את האישור שלו לכל דבר. כולם רוצים לדעת מה עמוס אומר ולעשות בדיוק מה שהוא רוצה. אז כל אחד יש לו את התפקיד שלו, כאילו, ועמוס הוא בסופו של דבר נותן את האישור הסופי. אחרי הרבה זמן, כאילו, הייתי גוררת אותו איתי לראות סרט, וחלאס תעזוב את העבודה. זה היה כבר בתקופה שכאילו טלגראס הייתה די יציבה, אז היה אפשר כאילו להוריד אותו מזה, כי היו הרבה מנהלים, היו 120 מנהלים. בימי השיא של טלגראס, כשהמיליונים התחילו להיכנס, להתגלגל שם, אתה יודע, בכסף, ובאמת הריצו אותו, והוא באמת הביא בשורה, כאילו, שלא הייתה בישראל, ששינתה את השוק הזה, אז יכול להיות שהוא עשה כמה פשלות שהן קורות למי שמתבשם יותר מדי. זה התחיל להיות, אני מוכר לכולם קנאביס. גם העובדים שלי בארגון יכולים להיות בני 13 ו-14 ו-15, מרצידים שהם ילדים, זה לא מעניין אותי, לא אכפת לי כלום. קנאביס צריך להיות חוקי ומשוחרר לכולם. עכשיו, כאג'נדה יכול להיות שאני מזדהה עם האג'נדה, אבל ציבורית, כמאבק ציבורי, זאת שגיאה. היו כמה חבר'ה שהכרתי באחת הקבוצות, סחר, זה נקרא רפואה תל אביבית, וישבנו, עשינו על האש כזה כמה חבר'ה, ושניים מהם היו שם, 2 או 3 היו מנהלים גם בטלגראס, ואחד מהם היה אחראי על העימותים. הוא סיפר לי, ככה, מה זה בגאווה, אני לא אשכח את זה, איך הוא אוהב לעשות את העימותים לילדים בני ה-16, איך הם מתחננים אליו להיכנס כסוחרים במערכת, וזה ממש שישע אותו. ואני הייתי עמומה מזה. אני רוצה להיות סוחרת בטלגרם באימות. הקוד 396. 4182, ואני רוצה לסחור בטלגרם. זה לא היה רק אין לנו בעיה שהם יהיו. זה היה ממש לגייס את הילדים האלה שיהפכו להיות סוחרים בטלגראס. החיים שלהם השתנו ושל המשפחה שלהם, שפתאום מוצאת את הילד שלה עכשיו בבית משפט כאילו על עבירות סמים, ילדים נורמטיביים שלא היו מגיעים לזה בלי טלגראס. למה? אחד כתב לי שהוא בן 15, והוא אמר לי, אמא שלי כל היום בוכה, אין לה כסף לסיגריות, אין לה כסף לאוכל, אני חייב שתאשר אותי דחוף. אתה רואה כזאת תודה מילד בן 15, באמת נקרא לך עליהם. מה תגיד לו? לא, אני לא רוצה. וואלה, כנס, נעשה, שיהיה לך בהצלחה, אני נותן לך את זה וכתוב. אחרי כמה חודשים הוא כתב לי שהוא קנה לבית. אני גם חוויתי את זה בשלבים מסוים של החיים שלי. זה הרגשת חוסר ביטחון בעולם, אתה לא יודע מה יהיה מחר, אתה לא יודע מה יהיה עוד חודש. אני זוכר שאבא שלי מכר את האוטו כשהייתי בן 4-5, ושאלתי אותו למה הוא מוכר את האוטו. הוא ענה לי, אני מוכר את האוטו בשביל שיהיה לי כסף לקנות לך במבה לשבת. זה מאוד קשה, תסכול מאוד עמוק. אין לי מצפון על זה, אני לא רואה פה משהו לא טוב שעשיתי. אני מסתכל עליהם כעל יזמים צעירים. בשוק מאוד מורכב. תראה, הייתה חקירה סמויה הרבה זמן. הצליחו להחדיר, הם אוהבים לקרוא לזה, החדרנו סוכן לטלגראס. בחור מהצפון, עבריין, נתפס בגידול סמים. בוא, אנחנו נעזר בך, אתה תעזר בנו. הוא היה בתוך טלגראס, התקדם לאט לאט, הגיע למעמד ולקשר עם עמוס. תבוא כבר, אחי, נשב על איזה שחטה של גידול טוב. חכה, אני אשלח לך, תראה איזה בנק בניתי, אחי. אני מקדיש לך את הראש הזה, אחי. צילם אנשים שמעבירים כספים, צילם אנשים שמעבירים סמים, צילם מפגשים חברתיים, הלך לבתים. זה אחד המקרים הכי נדירים שבאמת הרגשתי שהייתי סתום לחלוטין. הייתי אצלו, ישבתי אצלו בבית, הוא היה לפעמים משאיר את המצלמה של הכלבים מולנו דולקת. הייתי אומר לו, למה אתה משאיר אותה דולקת? חבא אותה. הוא התחיל לפנות אליי ולדבר איתי בקטע שהוא רוצה להיפגש איתי. וישבנו וישנו. הוא ממש משך אותי לדבר על המערכת ומה התפקיד שלי,
והיה לי תחושה קשה ומוזרה, אבל נפנפתי את זה בביטוי. בשביל לשמור על הביטחון שלנו, היו נהלים שכתבו אותם בהבטחה. כל אחד צריך להיות לו יוזר ואסור להיחשף. אבל לא שמרנו באמת על הכללים לגמרי. אני חושב שחלק מזה היה שכל אחד מאיתנו קצת רצה שידעו שאנחנו עושים את זה. יש איזה משהו בזה שעמוס דרש את זה. כי הוא היה אצבע בעין. כל רעיון שלו, המשטרה לא תתפוס אותי, הוא מושך להם בצבא, הוא מושך להם בצבא. הוא באמת זלזל בהם, כאילו, שם להם צחוק. אתה יודע, הוא טיטה איתם את הרצפה. מישהו שם בצד השני לקח את זה ללב, נפגע באמת, ורוצה נקמה. לא קיבלת מסרים של אולי כדאי שתירגע, כי אנחנו נגיע אליך גם בארצות הברית? האמת שקיבלתי. סבבה, שיבוא. אני לא פוחד. הסוכן שיתף אותה עמוס בכל מיני דברים שעוברים עליו, בפן האישי, וכך הוא רכש את אמונו. משטרת ישראל, מרוב שככה כנראה הרגישה מושפלת במשך הזמן, השקיעו המון. בכל זאת זה משטרת ישראל, יש לה יוקרה, היא מחזיקה מעצמה, היא לא יכולה לאפשר להתגרות בה בפאבליק, מה שנקרא. הסוכן המציא שהוא מתחתן והוא חייב שעמוס ילווה אותו בחופה. הוא אמר שהוא מתחתן עם בחורה אוקראינית פה בקייב, ושהוא יתום, ושהוא רוצה שאני אבוא להיות במקום אבא שלו. הוא אמר שהוא רואה בדמות אב. אני מניח שהם ידעו שמאוד קשה לי לסרב ולהגיד לא לבקשות מהלב. מה שלא ידעתי זה שזה בעצם מלכודת. בניידת בדרך למתקן מעצר, הצלחתי לרגע להוציא את הטלפון, וההודעה הראשונה ששלחתי הייתה לאותו חבר. משטרת ישראל פשטה למלון עם משטרה אוקראינית, הם עצרו אותי, הם רוצים להסגיר אותי לישראל. אני מאוד מצטער שאני לא אהיה בחתונה שלך. אני מרגיש בסדר, אל תתבאס. אני מאוד מצטער שאני לא אהיה בחתונה שלך, בשביל זה באתי. נפקו אותי מאיפה שצריך בינתיים. משטרה! משטרה! 4:20 בכל הארץ. למעלה מ-50 בתים, כולל עמוס באוקראינה. בארצות הברית פשטו עליהם משטרת ישראל. פתאום התחילו לי דפיקות בדלת. הייתי במקלחת והרגשתי זרמים בכל הגוף. הייתה לי הרגשה לא טובה. הילד כבר ישן. שמתי עליי מגבת ויצאתי להסתכל. ואני רואה מלא פרצופים, כאילו מסתכלים בחלון, ואופן אפ זה משטרה, כמו שאנחנו שוברים לך את הדלת. הסתערו עליי, לדעתי היו שם 50 שוטרים, וכולם כאילו עם תגים FBI וחולצות ושכפ"צים וכל מיני דברים, כאילו הם באו לאיזה בית של טרוריסט. איפה ההירואין שלכם, ואיפה הקוקאין, ואיפה כל הכסף שלכם, ואיפה כל זה, אנחנו נשבור לכם את הקירות. 4 בבוקר, הבן שלי לא ישן כל כך, הייתי התעורר, דפיקות חזקות בדלת, נכנסים 4 שוטרים. אתה מואשם, מנהל ארגון פשיעה, חבר בארגון פשיעה, יועץ לארגון פשיעה, סחר בסמים במסגרת ארגון פשיעה. הם היו ממש על אדרנלין, תשתף פעולה, לא תשתף פעולה, אתה הולך להיות עשרות שנים בכלא. אני רואה איך מובילים אותו ולוקחים אותו. ודוד אמר לי, אל תדאגי, תהי חזקה, אל תעשי שטויות. כאילו, תנסי לשמור על עצמך, הילדים, אני בסדר, אל תדאגי לי. ותהי חזקה, זה יעבור. זה היה ממש עבר אותי. במבצע חובק עולם נעצרו יותר מ-40 בני אדם בחשד שהפעילו בשנים האחרונות את טלגראס. המשטרה סוגרת את אחד ממוקדי המכירה הגדולים של סמים בארץ. רשת טלגראס שאפשרה סחר אנונימי של סמים ועל פי הערכות גלגלה מאות מיליוני שקלים בשנה. חיכו למנהיג הכת הזו שיצא מארצות הברית וסגרו עליה. שדני. זה נוראי. קודם כל, הילד לא יודע שעמוס עצור.
הוא חושב שעמוס בטיול. ביקשנו ממנו גם להביא לנו מזכרות בעזרת השם כשהוא יחזור מאוקראינה. הוא רוצה לראות איפה עמוס נמצא ואיפה הוא מטייל ואיזה מקומות יפים הוא רואה. הוא לא יודע מה הם עושים לו. בבוקר התקשרה אליי עיני בוכה, עצרו את עמוס. ראינו באמת שהוא נעצר, אבל לא יכלתי לקרוא יותר מזה. יש לי אינטרנט חסום. בכיתי והייתי בהיסטריה, ואמרתי להם שאני חייבת, הבן שלי עצור ואני חייבת. ואמרו לי שאסור להם, ואז אמרתי, תנתקו אותי, אני לא רוצה שיהיה לי אינטרנט פרוץ, רוצה להתקלקל, ככה דיברתי כמו, לא יודעת מה. אבל אז פעם המנהל דיבר איתי, אמר לי, נפתח לך את זה ל2 דקות, אבל האמת, כשפתחו לי כבר שמחתי שזה סגור. אני נמצא עכשיו בכלא בקייב, אוקראינה. זה תא של 2 מטר על 4 מטר עם 4 אסירים, כולו מתקלף, התקרה שחורה, הרצפה שחורה, קורי עכביש, תנאי היגיינה מזעזעים. ישראל מתערבת פה בכל הרמות, החל מהכלא, שופטים, תביעה, בשביל לגרום לי לתחושה ולתנאים כמה שיותר קשים, מתוך רצון שאני אסכים להסגרה מהירה. Це сугубо політична картинка для того, щоб отримати людину, яка очолює боротьбу. Ваша честь, я заперечую проти доручення, тому що вважаю, що це приймає жодного відношення до предмету розгляду скарги, і вказані документи необхідно було подавати до міграційної служби в разі дійсно наявності таких підстав і політичних мотивів, а не зараз засідання. Ваша честь, ці документи подані до міграційної служби. Мова йде про те, щоб і знову ж таки це питання до того, що прокуратура не розглядала Амоса до Сільвера як, ну скажімо так, в'язня совісті, як людину, яка тримається в СІЗО і утримується за поданням Ізраїлю, виключно в межах, скажімо так, його політичного переслідування. In my opinion, it's more politic than legal. It looks like personal fight between Israeli government and small guy, Amos Dov Silver, because somebody really want Amos in Israel. אחרי 4 חודשים בכלא האוקראיני, מייסד טלגראס עמוס דוב סילבר שוחרר למעצר בית בקייב, בזמן שהדיונים על הסגרתו עדיין נמשכים. הכבוד של משטרת ישראל נפגע מהפעילות הזאת יותר מהכל. משטרת ישראל לא יודעים להתמודד עם זה, שאני לא מביע חרטה על הדבר הזה. אני לא מתייחס על זה כמידע מוסרית שאני צריך לתקן את עצמי. אני התייחסתי לזה כעבירה על החוק, אבל אני לא מביע עליה חרטה מוסרית. אני לא אומר שאני טעיתי פה ואני לא אעשה את זה שוב. אני מתייחס לזה כאל עבירה של החוק כלפי האזרח. אני מדגיש שגם אם אני אשב בכלא, אני אמשיך לעשות את זה. יש פה איזה נגיעה בעצב חשוף של המדינה. מיפינו את התיק הזה, ונתקלנו בראייה שהיא מאוד מאוד יוצאת דופן, וזאת חוות דעת מודיעינית. מתי משתמשים בחוות דעת מודיעינית? בתיקים ביטחוניים, כדי להוכיח ש-X קשור לחמאס. חוות דעת של 22 עמודים, ואומרת שטלגראס שינתה את הפנים של הפשיעה המקוונת בישראל. אחריה היו הרבה חיקויים שקשורים לסחר בנשק, סחר בנשים, דברים באמת רעים וחמורים, שטלגראס הייתה המודל של כל זה, ויותר מזה, שבהערכת המודיעין שהוצגה לפיקוד הבכיר של המשטרה לשנת 2019, טלגראס הייתה האישום השני מתוך 4 סוגים של איומים על המשילות במדינת ישראל. לא פחות. לא הפשיעה במגזר הערבי, לא השחיתות אצל השרים בממשלה, טלגראס.
קראתי את המשפט הזה בדוח, אני ממש הסמקתי. עכשיו, זה לא שהגראס הוא איום על המשילות, זה שאומרים פה, יש חוק שאנחנו מתכוונים לא לציית לו, ומבחינתם זה הדבר הכי חמור. לא משנה אם אנחנו צודקים או טועים, קודם כל אתם צריכים לציית לנו. ציוד עיוור זה כבשים, זה לא אזרחים ולא בני אדם. We had court at 3:15. Police immediately arrest him, and in 2 hours, court make decision. Amos can be extradited to Israel. So just check flights. I think he's coming to Israel next flight. זה היה מאוד מאוד בהפתעה, לא הספקתי לקחת את המסמכים שלי, ציוד מינימלי שהיה לי בדירה. בשדה תעופה היו איתי 2 שוטרים. הם היו קצת באווירה של לחץ. הם לא עצרו בשביל לשים עליי אזיקים. ברגע מסוים ראיתי ששניהם עסוקים. אחד בתיק שלו, אחד בחגורה שלו. אף אחד מהם לא משגיח עליי. התחלתי ללכת, להתרחק מהם בשביל לא למשוך תשומת לב. ראיתי שהם עדיין לא מסתכלים. באיזשהו מובן הרגשתי שהרגליים שלי התחילו לעוץ לפני שהמוח נתן את הפקודה. עמוס דוב סילבר, מייסד טלגראס, נמלט מידי הרשויות באוקראינה. תיעוד שמגיע הערב, כיצד הוא עובר את הבידוק הביטחוני באוקראינה, מסתכל לכל הכיוונים. לא ברור כיצד הצליח להימלט, וכעת נבדקות כל מצלמות האבטחה בשדה. לקחתי מונית לאומן. באומן אתה תוכל להיעלם, הרבה ישראלים שם. סיטואציה מאוד מלחיצה. הייתי מאוד עייף, ופחדתי להירדם. ביקשתי מהנהג מונית להשתמש בטלפון שלו. התחלתי להתכתב עם גלי, וגלי שלחה לי מספרים של אנשים שיעזרו לי באומן. פתאום הוא קיבל שיחת טלפון, ואז הוא עשה פרסה. אמר לי, אני מחזיר אותך לשדה תעופה. ניסיתי לשכנע אותו בכל מיני דרכים שלא יעשה את זה, שזה לא קשור אליו, אבל הוא לא הסכים לשמוע, הוא היה נראה ממש מפוחד. שמעתי את הנעילה של הדלתות ושהוא מתחיל לסגור את החלונות. נכנסתי יד לחלון שהחלון לא ייסגר, הוצאתי רגל מהחלון. הוא ניסה לתפוס אותי, אני קצת נאבקתי בו, והצלחתי לקפוץ מהחלון. מצאתי איזה נהג מונית מנומנם. זאת הייתה נסיעה מאוד מאוד מפחידה. כל צלצול טלפון שלו הקפיץ לי את הלב. כשהגענו לאומן, יצרתי שוב קשר עם אותם אנשים שיצרתי איתם קשר מקודם. והביא אותי לתוך הדירה. שם תכננו לעשות שבת ובראשון להמשיך. כל השעות האלה בין לבין אני בחרדה קיומית. הוא אמר לי שהוא יודע איך להעביר אותי את הגבול ולדאוג לי לדרכון אחר ושאני אוכל להגיע איתו לכל מדינה. תכננתי להסתפר, לקצר את השיער ממש. לשים איזה כיפה לבנה גדולה ולהשאיר פאות. דיברתי עם אמא שלי. זה פשוט היה יום שישי וזה היום שאני מתקשר אליה באופן קבוע. דניה בר כפרה אומר 1 ל-60 או ל-70 שנה. הוא התקשר אליי, אומר לי, אמא, אל תדאגי, אני במקום בטוח, ועשה לי טוב. את ההמשך לא חשבתי, קודם כל שמחתי. גאג'ו אמר לי, יכול להיות שלא נדבר הרבה זמן. וגם הוא ידע את זה, לא יודעת מה הוא ידע. אולי ככה גילו איפה הוא, אני לא יודעת. בבוקר משטרה חשאית קפצה עלינו.
השכיבו אותי על הרצפה, בעטו בי קצת, שברו לי את המשקפיים, נקמו בי על זה שברחתי להם. הייתה בי איזו תחושה מסוימת של שמחה שגם הייתה מתי שפרצו אליי לחדר במלון באוקראינה וחשבתי שאני הולך להיות מוסגר. אני כל כך הרבה שנים נמנעתי מלהגיע לישראל והנה זה נגמר. בטיסה. הדיילת זיהתה אותי, היא אמרה לי, אני יודעת את הטבעוני, כך קראו לך טבעוני. מאוד נחמד. אחרי שנלכד, הבוקר הוא הובא לבית משפט בישראל, בינתיים הוא מסרב לשתף פעולה עם החוקרים. ממשטרת ישראל נמסר לנו בתגובה, דוב סילבר צפוי לעמוד בפני כתב אישום חמור ובקשה למעצר עד תום ההליכים. אני קצת מתרגשת לפגוש אותו. מפחדת, מתרגשת, או כואב לי, הכל ביחד. אני לא יודעת איך אני אראה אותו, אני לא יודעת איך אני אראה... הוא רגוע, הוא שמח, הוא עצוב, הוא סובל. מה שבטוח שאני רוצה להיות אחרי זה. הרבה אנשים אומרים לי, תשמרי על עצמך ותעזבי אותו. הוא עשה את זה לעצמו, תחי את החיים שלך. אבל אני מסבירה שאמא זה קשה להגיד לה את זה. אנחנו נתפלל ושנראה ישועות. הניסיון שלנו זה לפתוח בהשם בלי לראות את הכל מיד. הבן שלך עשה לא יודעת מה שהיא עושה המשטרה. היא עושה בתים, היא עושה... אני הולכת למכור את הבית שלי כדי לממן אותו. הלילה אנחנו מדווחים גם על תנאי המעצר הקשים של מייסד טלגראס, עמוס דוב סילבר. אתמול הוא ערך מעצרו ב12 ימים לאחר שהוסגר באוקראינה. זה איפה הכסף עם רווחי הענק, ו-282 מיליון שקלים גייסה הרשת שנה שעברה, והוא ללא כסף למימון הוצאות המשפט. זה רדיפה, זה פשע, הבן אדם הזה צריך להיות משוחרר, ומי שרודף אותו צריך לשבת בכלא עשרות שנים. כולנו היה בן אדם אחד שנלחם בשביל כל עם ישראל. הוא לא ראש ממשלה, הוא לא חבר ביטחון, הוא לא חבר קבינט, הוא לא מקבל שקל מהמדינה. המדינה רק רודפת אותו, והמטרה שלו לעזור לחולה החלש. תודה רבה לך. רגע, לא לרוץ. רגע, תשארו. כן, את הזמן לכולם. נכנסים רגוע. תודה רבה. תודה רבה. לצאת בבקשה, דיון צריך להפסיק. עיתונאים לא לצאת בבקשה. מצלמות בבקשה. זה גיבור ישראל, יום אחד כולכם תבקשו ממנו סליחה. שוטרים, שופטים, כולם תבקשו ממנו סליחה. זה גיבור ישראל. רוצחים! אין משפט צדק! הלוואי ושני השוטרים האלה יסתכלו לטלגראס, הלוואי! אני אמורה להגיד לכולנו בקרב האלה. כולם רוצים להתאבד. אני מאחל לך, כמו שאני ניסיתי להתאבד בגלל שלא היה לי קנאביס. אני מאחל לך שאתה תצטקק לצמח הזה ולא יהיה לך. עזבו את הבן אדם! עזבו את הבן אדם! קח אותה בחורה, בוא. משפט צדק! מחלקת הסייבר בפרקליטות המדינה הגישה היום כתב אישום נגד מייסד טלגראס עמוס סילבר. כתב האישום חושף את המבנה הארגוני שלו
ואת המשכורות המפנקות. ארגון טלגראס על פי כתב האישום גלגל מיליוני שקלים, הדיח קטינים לסחר בסמים מסוכנים. שנה וחצי האחרונות הם שינו כיוון בתפיסת עולם שלהם, כנראה מתוך בצע כסף, והתחילו למכור סמים מכל הסוגים, קוקאין, אקסטזי, הרואין, סמים פסיכודליים. בין 28 נאשמים בתיק טלגראס, גם אחיו הצעיר של עמוס סילבר, מואשם בין היתר בייעוץ לארגון פשיעה והלבנות הון. עם היררכיה ברורה, עם תפקידים מוגדרים, רווחים ניכרים כפי שעולה מכתבי האישום, לא פחות מ-30 מיליון במהלך השנתיים האלה. זו הפעם הראשונה שמשטרת ישראל חוקרת ומביאה לכתב אישום ארגון פשע שמתנהל במרחב המקוון. מבחינת המדינה זה תיק דגל. אנחנו מדברים על ארגון פשיעה, אז יש לנו בראש את המאפיות, את הקוזה נוסטרה, משפחות פשע, רוזנשטיין, ברג'י, לא חבורת סטלנים אידיאולוגיים. הפרקליטות רוצה על עמוס מספר גבוה מאוד, מספר דו-ספרתי של שנות מאסר. הם רוצים איזושהי הרשעה תקדימית, בגלל שמבחינתם עמוס פתח את הדלת. ולכן יש היום עוד המון אפליקציות כאלה. בית המשפט העליון מעריך את המעצר שוב ושוב. השופט בעליון קובע שהוא מסוכן בצורה בלתי רגילה. ולכן הוא צריך להיעצר עד תום ההליכים. הכבוד של המדינה לא נותן להם עכשיו לשחרר אותי למעצר בית. אני לא שיניתי את העמדות שלי, זהו, אז כאילו, תשאר בכלא, אין מה לעשות. סליחה שאני אינטליגנט, סליחה שאני כריזמטי, כל עוד לא הוכחה אשמתי בבית משפט, אני לא צריך להגיד שאני מתחרט על שום דבר. אין לי אמון בבתי המשפט, בפרקליטות. אני לא סומכת, אני אומרת, תשיב שופטינו כבראשונה ויועצינו כבתחילה. הרבה אנשים אומרים לי, תני לו להתבשט במה שהוא עשה, הוא ילד גדול. למה לא נמשיך לחיות את החיים שלנו כמו שחיינו בילדיו 16 שנה שהוא לא היה איתנו? כי באמת אנחנו מאוד אוהבים אותו, ואנחנו יודעים שהוא בן אדם טוב. מעל לכל ספק ברור לי שכל מה שהוא עשה זה ממקום שהוא היה בטוח שזה דבר טוב. אני באמת לא יודע אם עמוס צודק, כאילו אין לי מושג. מה יש לחקור? אני לא מכיר, אם את יודעת אני לא יודע. תקשיב, אמרת לך, תקשיב דבר אחד. מה עכשיו תגידי לי שאני גם חייב להאמין בזה? לא, תקשיב רגע. מה הרוח בעם? הרי כתוב, כל מי שאנשים אוהבים אותו, השם אוהב אותו, ולא ידעתי... לחכה, לא ידעתי איך אומרים את זה. איפה שאני הולכת, מי שאני פוגשת, כולם מעודדים ומתפללים יש אנשים שהם נגד וזה בסדר גמור. אנחנו לא יכולים להגיד שמי שאומר את זה הוא איש רשע. מזכותו של בן אדם ושהוא חושב ככה. וזכותי להגיד שהוא טיפש ורשע. נכון, וזכותו להגיד עליך את אותם מילים בחזרה 3 פעמים, עם לולה ואתרוג ביד. התקשר אליי אתמול, לא עניתי. לא ידעתי שזהו. אבל... בסדר, אבל מה, הוא לא רוצה להגיד לי איפה הכסף. רוצה לדבר איתך. זה מצחיק, אבל הדבר הראשון שאומרים, שמעתי שיש לו מיליונים. ואיפה המיליונים? אחר כך אני מתחילה לשכנע אותם ולהסביר, אז אומרים לי, באמת, וגם שהוא אגב, את יודעת ששואלים אותי איך יכול להיות שלא? ואז אני יוצר ואני שואל את עצמי, איך יכול להיות שלא? אין לי מושג. אלא אם כן הוא מחביא באיזשהו מקום, וזה לא נכון הרי. זה באמת, זה מפליא שהוא לא לקח כסף. זה מפליא, בגלל שבן אדם אוהב כסף. הוא לא לקח כסף. לא, בכתב אישום שאני כן סומך על הדברים הטכניים. כן, שום דבר בכתב אישום לא נכון, שום מילה טכנית. אפילו לא, אין רצף של 4 מילים שהן נכונות עובדתית. אני לא יודע, אוקיי. בשטח, התגלגל? לא יודע. איפה זה? לא יודע, זה לא רלוונטי. איפה זה נעלם? לא רלוונטי, למי זה רלוונטי? זה לא עמוס ולא עצורים אחרים. אתה עונה נכון פילוסופית. למה לעמוס לא היה כסף? כי הוא לא לקח כסף מהטלגראס. אז איפה כל הכסף? שהחוקרים של המשטרה, שיחפשו. אי אפשר לציין את הדברים האלה. אין דרך לדעת באמת אם יש למישהו מאיתנו כסף. מערכת טלגראס עבדה בצורה ממודרת כל כך, שאף אחד לא ידע מימינו ומשמאלו. אף אחד, חוץ מגל, לא ידע כמה כסף יש וכמה כל אחד מקבל.
הוא היה אחראי על הגזברות, וגל לא נמצא פה. יכול להיות שהיה יותר כסף, אבל הוא לא הגיע אלייך ואל עמוס? יכול מאוד להיות. יכול מאוד להיות, כן. עם כל הצער שבדבר, אני כן מאמינה שזה גם משהו שקרה. שמי שהיה אחראי על הכסף פשוט השתמש בו למה שהוא צריך, ופחות דאג לאנשים אחרים. היה תמיד דיבור על דירה, שכל מטרת הדירה הזאת זה פשוט לאגור את הכסף המזומן שנאסף בפעילות הזאת. נכנס שם כסף בוודאות. בסוף זה היה לוח מודעות, והמחירון היה גלוי לכולם. תכפיל את ה-1,000-2,000 שקל האלה במינימום, אני חושב שזה גם מגיע להרבה יותר מזה, אבל במספר הסוחרים, שזה אלפי סוחרים, אז אתה מגיע בקלות למיליוני שקלים בחודש. יכול להיות שברוב הסרטים, בעוד 10 שנים, 20 שנה, כשהוא יצא, אולי הוא ילך לאיזה חורשה, ליד איזה, אתה יודע, גדר אבן, מתחת לאיזה עץ, יחפור ויוצאים משם איזה מזוודה. יכול להיות. הרווחתי כסף למחיה, לא מעבר לזה, לא חסכונות, לא נכסים, דירה מאוד פשוטה, שיגידו עלובה אפילו, רכב, שנת 2004. לא הייתי בזה כסף שלי, הייתי בזה כסף של תפעול טלגראס. פה בכלא זה עולה הרבה העניין הזה של הכסף. אני חי פה עם אנשים שניסו לגנוב, לעקוץ, לשדוד וכולי, והם כל הזמן אומרים לי, איזה פרייר אתה שלא עשית מזה ארגזים של כסף. אלה שמאמינים לי שלא עשיתי ארגזים של כסף. מרגע שנכנס כסף למשוואה, היה חשוב שיהיו עוד ועוד סוחרים, להגדיל את כמות הסוחרים. מה זה משנה אם הוא מרמה את הלקוחות שלו או לא? או שזה עכשיו ילדה בת 14 שלא מבינה את החיים בכלל. כל עוד הם מכניסים כסף לטלגראס בסוף החודש. אני באיזשהו שלב מחליטה לכתוב כתבה למגזין קנאביס על כל מיני שחיתויות בתוך טלגראס. חשבתי לנסות, אם לא להשפיע עליהם מתוך המערכת, אז אולי אם יהיה איזשהו לחץ ציבורי, אולי הם כן יבינו את הבעיות וירצו לטפל בהם. מרגע שהרעיון הזה איכשהו התגלגל לעמוס, שמה כאילו הכל התהפך, והפכתי ממישהי שמנסים לגייס אותה להיות מנהלת ושתורמת וואו, תודה, איזה מדהימה, איך עשית את זה, פאפה פי פאפה, הפכתי פתאום לאויבת המערכת. עכשיו תקשיבי, עזבי את זה שאת אישה קטנה ושלילית ומגעילה, זה כבר בסדר. אבל אם את תעיזי לנסות לפגוע בטלגראס באיזושהי צורה, בזה שאנחנו נתנו לך גישה מבפנים. יש גבול, אנחנו נתנו לך אמון, אני אישית נתתי בך אמון, אני חשבתי שאת בחורה טובה, את בחורה עלובה ואפס, אבל אל תעיזי לחשוב שאת יכולה לעשות משהו נגדנו. אל תעיזי, כי אני מבטיח לך שאת תהיי יותר מפורסמת מהאפיפיור, כולל עסקאות שעשית, הכל, אני אעשה עלייך את כל מה שאני יכול. תעיזי לכתוב משהו בצורה שיכולה לפגוע בנו, וזה לא ייגמר בטוב מבחינתך, אני מבטיח לך את זה. תיזהרי, אל תתחילי עם טלגראס. זה היה מפחיד. לא ישנתי בלילה לכמה זמן. אבל טוב, לא, אני סתם רועדת שאני נזכרת בזה. היא התנהגה בצורה מאוד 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 לא לויאלית למערכת. בסדר, אנשים נובחים, אנשים מלכלכים, מה שהיה עוברת. זה היה שהרקע. בראי ההיסטוריה, הייתי מייחס לזה אפילו טיפס, כאילו, זה ממש לספר סיפורה של נמלה בזמן חורבן בית שני. יש פה עכשיו בית מקדש שנשרף, היסטוריה נכתבת, לא מעניין אף אחד שהיא סחבה שעורה מפה לפה. הצלחנו לעשות משהו מאוד חשוב, והוא שינה את המציאות. באנרגיה הזאת יש גם ניצוצות, ובניצוצות אנשים נפגעים, אז יש מישהי שאומרת ככה, וואו.
זה לא שאני סכנה לציבור. יושב איזה פקיד והחליט שאני וטלגראס מסוכנים לציבור. אני פשוט הפחתתי את היכולת שלהם לשעבד אותנו במידה מסוימת. המדינה פעלה מתוך מקום של אגו מוחלט. כי אם היא הייתה חושבת בטיפת חמלה, צדק, היגיון, היא הייתה פותרת את העניין בצורה הרבה יותר קלה, הגיונית והוגנת, ופשוט עמדה לגליזציה. בשיא היו סביבות 500,000 אנשים שמה שטלגראס יגידו הם יעשו. הרבה פעמים אמרתי לו, כאילו, אתה תהיה ראש ממשלה, תצליח להיות ראש ממשלה. אחרי שבמשך שנים רדפו את משתמשי הקנאביס, יותר ויותר בכירים לשעבר מצטרפים לאחרונה לתעשייה החדשה שמגלגלת מיליארדים. עסקי הקנאביס הרפואי מושכים עליהם עוד בכיר עם עבר ביטחוני. הערב אנחנו מפרסמים אהוד ברק, אהוד אולמרט, וחיים רמון, וראש שב"כ לשעבר, והמפכ"ל לשעבר. תעבור על כל התפקידים. לכל אחד יש נציג בענף הקנאביס היום. Is cannabis something that you've used? Have never done so. I never inhaled any kind of cannabis product. אנשים שהפלילו אותנו, אנשים שרדפו אותנו, אנשים שבפועל הכניסו אותנו לכלא והרסו לנו את החיים על הדבר הזה, עכשיו באים ומהדלת האחורית להרוויח עלינו. זה צורם. מצד שני, ברמה הפרקטית, אתה מבין שזאת הדרך. אין מה לעשות. כדי להכניס את זה לתוך המיינסטרים, כדי להפוך את זה לחוקי, אתה צריך שהאינטרס להפוך את זה לחוקי לא יהיה של חבורת סטלנים צעקנית, אלא של אהוד ברקים, שברגע שהם ירצו לעשות לגליזציה, אז תהיה לגליזציה. כן, אז הם אמרו, אז נציגי הכנסת אמרו, אוקיי, הנה, רק אתמול שמענו בחדשות שהממשלה הולכת לעשות את זה. לא, ברור. הקיצר, שורה תחתונה, יום ראשון ועדת שרים? טוב. בשבילי זה ימים מאוד מרגשים. פעילות שאנחנו עשינו, הלחץ על הנבחרים, פוליטיקאי אחרי פוליטיקאי, עברנו מהתנגדות מוחלטת לתמיכה כמעט מוחלטת. מישהו שאל לגבי הרגולציה על אם אתה בא לצמח, אתה צריך להצביע, אתה יודע מה? נחל! חקרנו, למדנו, בדקנו, התארגנו, ויש לנו בשורה. אנחנו מתניעים היום בשם תנועת הליכוד את התוכנית להסדרת השוק החופשי לשימוש בקנאביס. הגיע הזמן לשנות מסלול. יושב ראש של הירוק אורן ליבוביץ'. קודם כל אני אספר שאני מתרגש בכל הלב לשמוע את הדברים האלה שנסיים כאן במעמד הזה. אני רוצה להודות לראש הממשלה בנימין נתניהו, קודם כל, שנפגש איתי, התעמק, למד. מה יש להגיד? שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. תודה רבה לכם. תודה אורן, זה בידכם. בוודאי שאני מרגיש שאני זה שמשלם את המחיר, אבל זה לא מפתיע אותי ולא חדש לי, זה משהו שלקחתי בחשבון כל השנים. אני אשווה את זה למשה רבנו שראה את הארץ המובטחת אבל לא יכול להיכנס אליה. אנחנו רוצים למסור מכאן יום הולדת שמח לעמוס סילבר שיושב בכלא, ואנחנו מאחלים לו שישתחרר בקרוב. אז יאללה, שחררו אותנו, שחררו את עם ישראל ושחררו את עמוס דוב סילבר הביתה. יום הולדת שמח, עמוס. כולם פה עמוס! פעם אחת בשבילי ביום הולדת לעמוס, הממציא, המייסד של הנתינה והבת חילם. כולנו ביחד, שגלי תשמע. היום יום הולדת! היום יום הולדת! היום יום הולדת! יצא לך כבר לנוח היום? יצא לך קצת? לא ברמת לעצום עיניים. תירדם בבית ואני אחבק אותך.
שים עליי ראש ונלך לישון. יאללה, בוא הביתה. אוקיי, רכבת במטוס. יש מקום גם בשבילי? אוקיי, יופי. לילה טוב, אהובי. ביי. אני מאוד מאוד מחכה שתהיה לנו את המשפחה שלנו. אני גם מאוד מאוד רוצה לראות את עמוס אבא כזה, עם תינוק קטן כזה, אני ממש חכה לזה. יברכך אדוני וישמרך. פאר אדוני. פניו אליך ויחונקה. לא תענה בר כפרה, אלוהים נתן בקור טוב של דבר שלנו. מה אפשר לעשות? חוץ מלהתפלל, אנחנו גורמים כל יום ספר תהילים. כי רק השם קובע, לא השופט ולא אף אחד אחר לא קובע אם הוא יצא. אף אחד מן הברואים אין בידו להועיל או להזיק לעצמו או לאחרים, אלא ברשות הבורא. וראית את זה בחיים, אתה יכול לא לגדול על זה, אבל מי שחי מספיק לחיות כדי לראות שדברים לא יוצאים כמו שבן אדם רוצה. מה שאתה רוצה יש לך. אני גאה במה שעשיתי, לא אכפת לי מה אומרים. חלק חושבים שאני המשיח, חלק חושבים שאני אבוא צריך להינמק בכלא. אני זה אני. בוקר טוב, אדון עמוס. בוקר טוב, אדון מוהנד. גדול אגב, אחי. טוב שאתה ראש החוליה שלנו. אתה אחלה בן אדם, אחי. 95% מיושבי בית הסוהר עברו בטלגראס. רובם כסוחרים, חלקם כלקוחות. אני אגיד בצניעות שדי אוהבים אותי באגף. כל פעם כשמישהו רוצה, כאילו שיש לו איזה בעיה והם מדברים ביניהם, אז אומרים לו, הולך לעמוס. יש אחד אצלנו במעצר שלו, שעברו לו את האצבע, היא היום עקומה. והוא כבר כמה חודשים מבקש טיפול. כתבתי בשבילו עתירה לבית משפט. אף אחד לא באמת אכפת לו מהאסירית. המערכת הזאת שנקראת מדינה פשוט רקובה בצורה באמת חסרת תקנה. החליפו את האלוהים במדינה. זה האלוהים. לאלוהים מותר לעשות הכל. אתה אסור לך אפילו לדבר על המדינה. בראש בתמונה הכוללת דורשה פה מהפכה. זה לשבור את הכל ולהתחיל מחדש. צריך להיכנס. יאללה, שבת שלום. לא יכול כבר, לא יכול כבר, לא יכול כבר, לא יכול כבר. מה קורה אתר? אני פרפר, אני פורס כנפיים, אפל השמיים, שם עליכם זין. לא יכול כבר, מרים לחיים, חי רק בינתיים, חי בבבילון, משאיר את הראש מעל המים. לא יכול כבר, נמשך אלייך, כן אני נמשך אלייך, תגידי מה המצב. לא יכול כבר, אוהב אותך עכשיו, אבל אני לא מאוהב, אז זה המצב. היא לא יכולה כבר, עדיין
פה חולם להיות, אין מה לעשות, רק לחיות, קם בבוקר תהיות, מעלה תפילות, מכוון את הכוונות, תסתום לכם פיות, כל הבני זונות, כל הבני זונות. הם לא רוצים לראותי אף, אבל הנום אני דפף אל השמיים, דס מבורך, חי את החיים למקס, ברבר אבל לא בן אדם, מחובר אל העולם, בא, הולך ונעלם, אני מתמסטל בכיף שלי, עידן שטיינר משלם לי, אין מיינה מעצבתי, ואתה תדואג לי, אני פרפר, אני פורס כנפיים, אף אל השמיים, שמה לכם זין, מרים לחיים, חי רק בינתיים, חי בבבילון, משאיר את הראש מעל המים, נמשך אלייך, כן אני נמשך אלייך, תגידי מה המצב, אוהב אותך עכשיו, אבל לנו מואב, אז זה המצב, דור 3 פרפר חופשי, הלב שלי קר חזק לא קל, קר זורם כמו המים ומאיץ מהר נסתר, לא מיוצר כבר זניק חד כמוני לא נשאר, ולצערי הרב כולם פה בול כמו כל השאר, לא מחפש הרבה עיניים, לא רודף שמאלות, אף על עצמי וגם כל העולם רוצה שלום, יזם צעיר שבא לתת, דור 3 לוחם חופשי, פרפר שאף לא נעצר, שומר על הכל אמיתי, לא אבוד, לא זן מצוי,